فمروا على الأبواب من غير حاجة. المركز بعצם התחיל בשנת 1972, וב-80 הוקם המבנה הראשון של המרכז הזה. המטרה המרכזית זה לשמר את המורשת העתיקה והמפוארת, אני יכול לומר, של יהדות בבל. فالحقيقة هذا البيت هو بمثابة محراب لأنه كل الذكريات والتاريخ تتجسد بهذا الجمال وهذه العظمة. نجد فيه يعني نشاطات كثيرة يحضرها المنحدرون من العراق ومن ولدوا هنا لأهل عراقيين. هذا هو النموذج للكنيسة الكبير في بغداد. نرى هنا البيوت من الطراز القديم العثماني مع الشبابيك الشناشيل. كانت أيضا دكاكين من تحت البيوت. قدر عدد اليهود في العراق في منتصف الأربعينيات بحوالي 150,000. أذكر أيام حلوة كلش. يعني عشنا ويا أخوانا المسلمين في حماية في تقدير واحد إلى الثاني. ترون هنا خيمة تعبر عن نوع الخيم اللي ولينا نتصور هذه في خيمة ديلوكس. هكذا عاش اليهود العراقيين. الخيمة هي مكان النوم والعيش والطبخ وكل شيء. אני חושבת שבעצם העתיד שלנו זה הדור הצעיר שיבוא לכאן ויחשף לכל התכנים המפוארים שיש כאן. מעבר לזה שאני גם רוצה להביא לפה קהלים אחרים שיחשפו למקום. מה שאנחנו רואים בתערוכה זה בעצם את השעות שקדמו לחתונה, זאת אומרת מטקס החופה והשעות שאחרי. יש לנו כאן דימויים של חתן וכלה בלבוש מסורתי מסוף המאה ה-19. כאן התצוגה, יש לנו שחזור של בעצם חדר שינה זוגי בבית היהודי בעיראק, של לילה אחד מתחפש ולובש חג. אני רואה את השליחות שלנו להעביר את זה לדור ההמשך ולבכלל החברה הישראלית, כי היום הקהל שלנו הוא לא מבוסס רק על יוצאי עיראק, הוא מבוסס על כאלה שבאו ממשפחות מעורבות. אנחנו נמצאים בפייסבוק, אנחנו נמצאים ברשתות החברתיות, אנחנו ביוטיוב, אנחנו בערוץ הקהילתי, גם בסלולר, ובעצם מה שזה מאפשר לנו זה גם פתיחה לקהלים אחרים, גם משיכת קהל צעיר יותר, ובנוסף לזה, זה מאפשר לנו להגיע גם למדינות אחרות, גם למדינות ערב, שיש לנו שם קהל שדי עוקב אחרינו ודי מתקשר איתנו, וגם מדינות אחרות באירופה וכולי, אנחנו מקבלים מיילים, אנחנו מקבלים תגובות.